עומר, זאת לא הייתה טעות. אני שמחה שבאת, למרות מה שקרה. לא מתכוון להתקרב יותר לאף אחד מכם. מצטער, זה לא אשמתך. בעיקר החבר שלך. אז אני בדיוק באה להתנצל בשמו. אני באמת לא מבינה מה יש לו איתך. מה יש לו להבין? בשביל כולם פה אני תמיד אהיה מוזר, הוא שאי אפשר להאמין לו. ככה זה. מה, מסמנים אותך פעם אחת וזה נשאר לכל החיים? בדיוק. אבל אולי גם אתה צריך להראות להם איזה צד אחר שלך. לא ישר את מה שהם מצפים, לא ישר להתחיל להתגונן ולצעוק ולהגיד... טוב, אני אשם, בסדר. הנה, אתה רואה, על זה אני מדברת. אבל זה לא אתה אמיתי. זה רק מי שאתה מתעקש להיות מול. איפה את יודעת מה זה אני האמיתי? אולי חברים שלך צודקים? שאני משוגע ואנטיפט? על סמך מה את מחליטה שאני אחרת? נקרא אותי יומיים וחצי. אני קולטת אנשים טוב. טוב, אין לי כוח לשיחות האלה. פשוט תעזבי אותי. לא משנה מה את חושבת שיקרה, שום דבר לא ישתנה. אף פעם. בדיוק כמו אצלך. לא נכון, עומר. לא, זה לא נכון, עומר. אנשים כן יכולים להשתנות. גם אני יכולה להשתנות.